התורה זה לא עושר, התורה זה רק איך היא תמציא להביא אותך לאושר. היא רק מדרגה, היא רק כלי להביא אותך לאושר. ומה האושר האמיתי? נעימותא דשכינתא, להיות קרוב להקדוש ברוך הוא. הוא שאומר דוד המלך בתהילים, ואני קרבת אלוהים לי טוב. וכל זולת זה שיחשבו בני האדם לטוב ונוע אלא אל ושב נטעה. אתה חושב מה טוב? להיות ראשון לציון זה טוב? לגלימה זה טוב? לקרוא לך הרב הראשי זה טוב? לקרוא לך הרב של מעלה אדומים זה טוב? מה טוב? מה טוב? לקנות עוד פנטאוס זה טוב? חז"ל אומרים הרבה נכסים הרבה דאגה. מה? הרי סוף סוף בן אדם שהוא הופך להיות איזה תפקיד ציבורי, הוא הופך להיות ישר מטרה. ישר יש לו אויבים. איך שמחפשים אותו, איך שהוא מוכתר, איך שהוא שם את הכובע שלו, ישר יש לו אויבים. אז מה טוב? טוב ליהנות מהעולם, עין לא תשבע מראות, אוזן לא תשבע משמוע. אז מה טוב בעולם הזה? הרעיון העיקרי שהתום האמיתי אחרי כל המדרגות, אחרי שתתמצתו ותגידו זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, כל השלילה, תגיעו לאסנס, תגיעו לתמצית שהטוב הוא קרבת אלוהים לי טוב. זה מה שדוד המלך אומר. וכל הדברים האחרים, שזה תורה, מצוות, עבודת השם, עבודת המידות, צדקה, כל העניינים האחרים, זה רק הפלטפורמה, רק הכלים להביא אותי לתמצית. שמה התמצית? קרבת אלוהים לי טוב.